ההגנה שלנו. כאן אתם יכולים למצוא את הנושאים שאנחנו לומדים עליהם. אז מערכת ההגנה שנמצאת לנו, נמצאת כאן בתוך הבנרים, מתוך החוצצים, ופה השונות מערכת ההגנה שלנו, זאת המצגת שלנו, בינתיים אל השם, תכף די אל השם, קורא למערכת ההגנה. ואנחנו מתחילים. איפה יש לנו מערכת ההגנה? אז אתם אמרתם שמה שפועל הכי הרבה בזמן הקורונה, במערכת ההגנה, זה מערכת הנשימה שלנו. אז אתם אמרתם מערכת הנשימה. אנחנו רוצים לראות האם באמת מערכת הנשימה היא הפעילה ביותר. לשם כך אני רוצה לקחת אותנו לדוגמה של איך מערכת הגנה צריכה לפעול, והדוגמה הכי טובה של מערכת הגנה שצריכה לפעול זה של מדינה. איזה מערכת מדינה, איזה מערכת הגנה יש לכל מדינה ומדינה שמאפשרת לה בסופו של דבר לשרוד. אז לשאלה הזאת אני רוצה שאתם תתייחסו בצ'אט, ואני כותב אותה. רק אחרי שאני אכתוב אותה, אני אבקש, הצ'אט שלכם עדיין לא פתוח, לנהוג בכבוד בצ'אט, אם לא אני אנקוט בצעדים אחרים. בסדר? אז בבקשה שלא יהיה מצב לא נעים. מה הם הדרכים שבהם מדינה שומרת על אזרחיה? אני מדבר פה על בחינה ביטחון, כן? ולא בנושא של בריאות. ואני עכשיו פותח את האפשרות לענות בצ'אט. אני מבקש בשום שכל, מי שמתעסק עם דברים אחרים, אז שידאג. אוקיי, כתבתי את השאלה בצ'אט ואני רוצה לשמוע את התשובות שלך. אז באמת כתבתם את כל הדברים שצריכים להיות ואתם צודקים. יופי, מעולה הרבה. אז ככה, יש לנו שמירה שנמצאת מעבר לגדר, למנוע פולש מרחוק, כמו שאתם כתבתם, יש פה את המוסד, שזה עוזר לנו כדי להיאבק בגורמים חיצוניים. יש לנו גם דברים אחרים שקשורים למנוע מעבר לגדר. על הגדר עצמה יש לנו את צהל, שעוזר לנו לשמירה מפני פולשים. יש שתי סוגים של ביטחון, גלעד. יש סוג של ביטחון כללי, שזה כאילו, למשל, שיש את המוסד שעוזר לנו לקחת מידע לגורמים שמפריעים לנו מחוץ לישראל, ויש את הגורמי ביטחון הפנימיים, כאילו, שאחראים פה רק בארץ. זה השב"כ. כן. אוקיי, אז באמת אתם כתבתם את זה, ואני חילקתי את זה לפי מה שאתם אמרתם, ויש לנו גם מערכת הגנה נוספת, שמדברת על משטרה, שהיא מערכת הגנה אחרת, לא כל כך שמדברים עליה הרבה, אבל היא מערכת הגנה בהחלט חשובה, ואתם ציינתם את הכל, שיש פה את המוסד שפועל כלפי חוץ, את צהל ששומר על הגבולות, את השבק, וגם את צהל ששומר פה בפנים, גם צהל שומר בתוך המדינה, ויש לנו מערכת של משטרה בשיתוף של כוחות כמו שבק, ששומר גם על מערכת פנימית, ואלו בהחלט יותר המוסדות שלנו. ואם אנחנו רוצים להגן מפני פולשים שיכולים להיות מעבר לגדר, או פולשים שנמצאים על הגדר ורוצים להיכנס, או אלו שכבר חדרו פנימה, או אלו שחדרו פנימה והם מתחזים, הם מתחזים לתוך המערכת של הגוף שלנו, כלומר הם כבר נכנסים לתוך המדינה, כמו מרגלים ודברים כאלו, ופה אנחנו צריכים פעילות אחרת, שתיתן לנו מענה כלפי אותם פולשים. אז מפני מי אנחנו צריכים לעמוד במערכת הפלישה שלנו? מי הם סוגי הפולשים שאנחנו... מערכת הגנה בגוף זה הכדוריות האדומות, לא? אני לא שאלתי איזה איבר, אתה צודק שיש לנו איברים שקשורים למערכת ההגנה, אבל אני לא מדבר עכשיו על איבר, אני שאלתי אילו יצורים
בשלב הראשון מה שענינו זה בפני מה להגן. חיידקים, וירוסים. מה זה? מזהמים, חיידקים, וירוסים. אוקיי, אז בואו נכתוב את ה... זה כותב הכל בפס אפור. זה בהסוואה. אוקיי. אלו פולשים יכולים להגיע אל הגוף. אז כמו שאמרתם, חיידקים, יש לנו וירוסים, ומי שרוצה לשתף אותנו בעוד דברים, יכול לכתוב לי בצ'אט או לפתוח מיקרופון. איזה עוד גורמים יכולים להיות פולשים החוצה? טפיל. יפה מאוד. יש לנו טפילים למיניהם. תן לי דוגמה לטפיל. תולעת זה סוג של טפיל? נכון, יש לנו תולעים שהם מסוג טפילים. לא כל התולעים הם טפילים, אבל יש לנו תולעים. קינים זה טפילים, נכון? קינים, נכון. קרציות. אלו סוגים של טפילים. אז אם כבר כתבנו ברבים, אז נכתוב תולעים. תולעים, וירוסים, חיידקים. אלו עוד יצורים יכולים להיות פולשים לגוף, או אלו פולשים יכולים להיות. אז יש לנו רשימה מאוד מאוד ארוכה של פולשים. כל מיני מזהמים. יפה מאוד. מי זה מזהמים? מזהמים זה שם כללי. רעלים. רעלים. אז בואו נראה את התשובה המלאה. תודה רבה. אז יש לנו חומרים שנקראים פריונים, שאולי לא שמעתם עליהם, שיכולים להיות פולשים, או גורמים שהם נוצרים בגוף, פולשים או התמודדויות. חיידקים, יש גם חיידקים קדומים, שהם לא אותו דבר, יש וירוסים, יש פטריות, יש לנו חלקיקים, כמו אבק למשל, יכול להוות סכנה מאוד גדולה לאדם, רעלים, פרזיטים, מה שנקרא טפילים, זו מילה בלועזית. בגדלים שונים יש לנו מפרוטוזאות לקרציות, קינים ותולעים. כל אלו אנחנו צריכים להגן בגוף שלנו מפני הפולשים. עכשיו, כמו שאתם שמים לב, דירקתי את האפשרויות שלנו של מערכת ההגנה לצבעים. צבע כחול, צבע כתום וצבע אדום. והייתי רוצה שכל אחד יבחר לו צבע ויגיד מה הצבע הזה אומר. בחר צבע, הסבר, והסבר מהו המיקום של ההגנה בצבע. אתם צריכים לבחור ולהגיד מהו המיקום של ההגנה של כל אחד ואחד מהדברים, אמרנו שמירה מעבר לגדר וכן הלאה. כשאני אומר מיקום, זה בחלק שלנו בתוך ההגנה, לכל אחד ב... גילת, זה נכון של... שמסוכן שהקרחונים כאילו ימסו באנטרטיקה, כי יכול להיות שיש שם חיידקים קדומים שקפו בתוך הקרח? זה אחד ההשערות לקורונה. מה זה? המורה, ראית את החתול הקם שלי? ראיתי מה? עשיתי עם הצלמה אחת שלי ואחת של החתול. של החתול? וואלה, פרגנת לו, חבל על הזמן. ראית מה זה? אוקיי, בחר את הצבע והסבר את המיקום של מערכת במערכת ההגנה, לכל אחד ואחד, אם יש לכם אפשרות, צבע כחול, מיקום ההגנה, הוא בגבולות גדרות ישראל. יפה מאוד, מצוין, תודה רבה לפריאל. אוקיי? חוץ מפריאל, אין אף אחד אחר? לא הבנתי כל כך את השאלה. מה השאלה, מה השאלה? יפה מאוד, אורי אומר, האור הוא כמו הגבול שלנו. השאלה היא שאלה פתוחה. כחול זה האור והוא מנגן על הגוף, צהוב זה נוגדני בגוף. יפה מאוד, מצוין. אהרון, אהרון.
דן, יש איזושהי בעייתיות? אה. הכל בסדר? הכל אש. כן. אנחנו לא חוזרים אחורה. אדום זה מערכת העצבים, לא? לא, לא מדויק, אנחנו נמצאים במערכת ההגנה. אוקיי, אז אני נשאר עם התשובות של אורי ופריאל, אז יש לנו כמה צבעים, כל אחד מגדיר לנו הגדרה אחרת לגבי היכולת ההגנה שלנו, ואנחנו עוברים עכשיו להתמקדות מה אומר כל אחד ואחד. אז יש לנו עכשיו אפשרות לבחור, אנחנו רואים גם את הצבעים השונים שמופיעים פה, אז מערכת ההגנה כוללת כמה וכמה איברים, ואפשר להגיד גם כמה מערכות. אז יש לנו את הצבע הכחול, שהתפקיד שלו להוות מערכת הגנה שהיא מערכת הגנה חיצונית. כלומר, כל מה שהגדרנו מקודם כמערכת הגנה שמדברת על הגבול, שמירה מעבר לגבול ושמירה על הגדר, אז זאת המערכת ההגנה החיצונית שלנו, והתפקיד שלה הוא לא לאפשר לפולשים להיכנס אלינו. זה כולל את השערות, גם השערות שנמצאות על פני האור שלנו, גם השערות שנמצאות במערכת הנשימה, והשערות שנמצאות גם באף ובאוזניים, גם מערכת השמיעה. דברים נוספים זה הפרשת נוזלים, שיש לנו מכל מיני פתחים בגוף, מהאוזניים, מהאף וכן הלאה. הפרשת הנוזלים הזאת היא חיונית, כמו למשל בעין, אנחנו שופים כל הזמן את העין כדי להגן על עצמנו. מעבר לזה יש לנו גם הגנה יותר פנימית, שהיא כבר בתוך המדינה ממש, שהיא בתוך הגוף שלנו, שזה העקבה החומצית שלנו, או השערות ולחלוחית, כלומר הנוזלים שיש לנו במערכת הנשימה. מערכת העיכול, יש בה, בנוסף לעקבה, יש גם שכבה של פלורה שיכולה להגן על הגוף שלנו. של מה? של פלורה? מה זה פלורה? פלורה, פלורה זה שכבה דקה של חיידקים, נקרא להם במרכאות טובים, so called, הם נקראים חיידקים שאינם גורמים לנו לסכנה, והם משמשים לנו כתפיסת מקום, במקום החיידקים הרעים. כמובן שיש לנו מערכות פנימיות, כמו מערכת ההובלה שלנו, מערכת של ייצור הדם כמו מח העצם, המערכת החיסונית שיוצרת נוגדנים וכדוריות, כדוריות ונוגדנים, ואלו בעצם שני שלבים שונים, כמו למשל כדוריות לבנות. אז אלו מערכות שיש לנו בגוף, יש עוד מערכת אחת חשובה שלא כתבתי אותה עכשיו כאן, וזה מערכת הלימפה שלנו. מערכת הלימפה היא מערכת שמעבירה לנו בעיקר כדוריות בתוך הגוף, וכמובן יש לה גם גורמים נוספים שהם חיוניים בתוך הגוף שלנו. לפני שנעבור הלאה, אני הייתי רוצה שעכשיו נתייחס יותר ברצינות, וניכנס לאלו מערכות הגנה, שאלה ששאלתי אותה כבר קודם, אנו מעדיפים להשתמש בהם באופן מידי. האם אנחנו רוצים להשתמש במה שמסומן בכחול? האם אנחנו רוצים להשתמש במה שמסומן בכתום? או האם אנחנו רוצים להשתמש במה שהוא מסומן באדום. מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט לכתוב כחול או כתום או אדום. הרוב המכריע, דן, יאללה, בסדר, שאלתי צבע, לא שאלתי מה לעשות. אוקיי, הרוב המכריע בחר לו צבע והייתי רוצה להתייחס אל הצבע. מה זה אומר כל אחד ואחד? כשאנחנו רוצים להגן על הגוף שלנו, אנחנו רוצים להגן על הגוף שלנו באופן תמידי, עם הכי פחות אנרגיה. וזה אומרת שאנחנו לא צריכים להשקיע אנרגיה כל כך רבה ומשאבים
שיגרמו לנו בסופו של דבר לאובדן של כושר יכולת. אז השערות, הפרשת נוזלים והאור, זה מערכת הגנה תמידית במינימום אנרגיה. לא צריך להשקיע בזה הרבה אנרגיה, ולכן הגוף מעדיף להשתמש במערכת ההפרשה החיצונית, סליחה, במערכת של הפרשת נוזלים, בסערות ובאור בעיקר, מכיוון שזאת מערכת הגנה שדורשת מינימום אנרגיה. אנחנו לא זקוקים... מה זאת אומרת הפרשת נוזלים? הפרשת נוזלים, למשל, שיוצא לנו נוזל מהאף או נוזל מהאוזניים, אז יש לנו סך הכל הגנה תמידית במינימום אנרגיה. לעומת זאת, שאנחנו עוברים להגנה שנמצאת בפנים, מה שמוגדר כאן בצבע כתום, אז ההגנה הזאת היא כבר מצריכה קצת יותר שימוש באנרגיה, והיא מחייבת אותנו בהפרשה של חומרים. אז מערכת הגנה עם תשלום של צריכת חומרים ואנרגיה. אני אסביר. כדי ליצור חומציות בקיבה, אנחנו לא זקוקים להרבה, אבל אנחנו עושים את זה ממילא במערכת העיכול, כי אנחנו זקוקים לתהליך כזה. אבל כדי להפריש לחלוחית, כמו למשל נוזל מהאף, ולהוציא אותו החוצה, אנחנו כן זקוקים לאנרגיה, ואנחנו צריכים גם חומרים. וזה כבר מצריך מאיתנו עוד קצת חומרים ועוד קצת אנרגיה. ולכן מערכת מספר 2, שמסומנת פה בכתום, היא מערכת שעדיין פועלת באופן תמידי, היא חייבת לפעול באופן תמידי, ואוי ואבוי אם לא, אבל הגוף מעדיף כמה שפחות להשתמש בה, כי היא דורשת תשלום של חומרים וגם אנרגיה. המערכת האחרונה שמסומנת כאן באדום, היא מערכת שהיא קצת שונה. מדוע היא מערכת שונה? כי המערכת שמסומנת כאן באדום היא מערכת שדורשת שינויים רבים בתוך הגוף שלנו. אנחנו זקוקים למערכת נוספת שהיא צרכנית אנרגיה וחומרים, ולכן אדם שמפעיל את מערכת ההגנה שלו השלישית, שהיא כבר מסומנת כאן באדום, המערכת ההגנה הזאת היא מערכת הגנה שדורשת המון המון השקעה. ומכיוון שהיא דורשת המון המון השקעה, הגוף הופך לפעמים להיות מוטש. אהרון, האם עלה לך החום בזמן שאתה היית חלה בקורונה? מה? החום? חום. היה לך עליית חום? לא. לא היה לך את חום. כאילו הרגשתי ממש כמו... אפילו... הרגשתי כאילו יש לי איזה 40 מעלות, אבל בסוף זה כאילו בפועל לא היה לי. אבל הרגשת מוטש. כן, הרגשתי מוטש לגמרי. אוקיי, זה בגלל שהגוף שלך זורש הרבה אנרגיה וחומרים. התשישות הזאת היא מכיוון שהגוף משתמש בהמון אנרגיה וחומרים, וזאת מערכת הגנה שהיא מחייבת. רגע, ושעולה החום זה בגלל שהגוף לא מצליח לעדן את הטמפרטורה בגוף? אוקיי, עליית החום, מדוע? טוב, אז אולי דקה על הנושא הזה של למה הגוף שלנו מעלה בחום, כי זו נקודה מאוד עקרונית לבריאות שלנו, וניצור פה שקף חדש, נדבר על זה לרגע. זה לא היה בתכנון של השיעור, אבל מכיוון ששאלת, אני חושב שזה נכון לדבר על זה. אוקיי, אז מדוע יש עלייה בחום ותשישות בזמן מחלה. אז על זה אנחנו ננסה לענות בשקופית הזאת, מקווה שיהיה לנו מספיק מידע. אז נתחיל בדבר הראשוני, למה יש את הרגשה של עלייה בחום? אז יש לנו תפקיד בעלייה של החום. עלייה בחום אפשרת לגוף לסלק, יותר נכון, להרוג, לפרק, יצורים פולשים. כלומר, אם אנחנו מחממים את הגוף שלנו,
אנחנו יכולים להרוג, לפעמים גם לסלק, אני שם את זה בסוגריים, יכולים להרוג או לפרק יצורים פולשים. ואם הגוף מוריד את הטמפרטורות? מה זה? ואם הגוף מוריד את הטמפרטורות למקשה ל-35? זיכרונו לברכה. אה, באמת? הגוף שלנו מתחת ל-35 נמצא בסכנת חיים. בסדר? אוקיי, אז מאפרת לגוף להרוג או לפרק יצורים פולשים. אז נשאלת השאלה, האם אקמול או תרופות אחרות להורדת חום, מועילות? מה אתם אומרים? האם זה טוב לקחת אקמול או כל תרופה אחרת שמורידה חום? תלוי כמה חום יש לך. תסביר. כי אם אתה נגיד רואה שהגוף מחמם את עצמו ליותר מ-40 מעלות, זה כבר מתחיל להיות מסוכן, אז אתה צריך להוריד טיפה את החום. יפה מאוד. אז עד כ-39 מעלות, לא יותר מזה, עדיף שלא. למה עדיף שלא? אם אנחנו לא מורידים את החום, הגוף שלנו מצליח לפרק ולהרוג יצורים רבים, וברגע שאנחנו לוקחים אקמול או כל תרופה אחרת, או פטלגין או מה שזה לא יהיה, אנחנו משקחים את הכאב ומפזרים אותו, אבל מצד שני, הפולש שלנו בעצם מתרבה. החום שלנו, החום הוא חלק ממערכת, חום הוא חלק ממערכת הגנה. למה המציאו את זה אם זה לא מועיל? תחשוב, בן אדם שבמקום לקחת אקמול, הוא יישב בבית וישתה מים וינוח, כמה זמן הוא יהיה חולה? יום אחד. אם לא, מה הוא יעשה? הוא יהיה נגיד חולה 4 ימים. 4 ימים, שבוע. אז מה עדיף? יש ככה יותר תרופות, לא? טוב, אז יכול להיות שזה המזימה של אנשים, אבל... אז מזימה... כאילו, אקמול זה כדי להמשיך את, להיות חולה? אקמול זה לתת באותו רגע מענה לזה שבן אדם צריך כוחות, אומרת, טוב, אני אקח אקמול, אני אעשה משהו אחרון ואני אשכב לישון, אבל אם הוא לוקח את זה כביכול כתרופה, הוא עשה דבר הכי גרוע שיכול לעשות לגוף שלו. אקמול לא מרפא, הוא רק דוחה את הרגשת כאב. זה פחות או יותר, אפשר להדגיש את זה אולי בצורה כזאת, אקמול זה כמו לבטל קריאה למוקד משטרה. כלומר, יש לך מוקד משטרה שכבר פועל בשטח, ואז אתה אומר, בוא ניקח אקמול, כלומר, נבטל את הרעש של המשטרה שעושה שם, היא מפעילה את הצופרים שלה, בוא נגיד, אין מחלה, נגיד למשטרה להסתלק, והכל יהיה בסדר. זה לא קורה. בסדר? אז עדיף מעד 39 לא להוריד את החום, לשב במיטה ולשתות הרבה מים. שתיית מים מרובה ומנוחה יכולה לפתור את החולי. כלומר, אנחנו צריכים לדאוג לעשות זה בצורה מחוכמת. לתינוקות לא לקחת את הסיכון, תינוקות אפילו 38 כן להוריד את החום, כי אצל תינוקות השינויי טמפרטורה מאוד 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 קיצוניים, ולכן לא כדאי לקחת סיכון, אבל אצל אדם בוגר, עד 38.5-39, לתת לגוף לעבוד את החלק שלו. אז אלה בהקשר לשאלה שלך, אהרון, אני חושב שהייתה במקום, וטוב ששאלת. כדאי לאמץ את המושג הזה של לקחת יום אחד לנפוש, ולא להיות 3-4 ימים מרותק למיטה. טוב, אנחנו חוזרים לשיעור שלנו. אז ראינו שיש לנו מערכת ההגנה העיקרית של הגוף, שהיא פועלת בצבע הכחול, שזה החלק הארי מתוך הפעילות שלנו, והיא בעצם צריכה להיות פעילה כל הזמן עלינו בצורה טובה. ועכשיו נשאל שאלה שתהיה לנו גם איזשהו
הצצה לקראת סוף השיעור שלנו, זה משהו שהוא חשוב ביותר. כיצד ניתן לסייע בהכי פחות מאמץ לגוף, בהגנה מפני קורונה. אז אני חוזר על השאלה גם בעל פה. כיצד ניתן לסייע בהכי פחות מאמץ לגוף בהגנה מפני קורונה? אז מי שיש לו תשובה, אז שיכתוב. אהרון, תשובה מצוינת. באמת שכתבתם הרבה, וזה נכון ביותר. יפה מאוד, אומרי. נכון, מצוין. אז הדבר העיקרי, מערכת ההגנה, נכון, תמר, יפה מאוד. עומר מזרחי, נכון. אז אם אנחנו רוצים להגן על עצמנו בצורה הכי טובה, זה מה שכתבתם, זה נושא של בידוד, כלומר, לא לצאת מן הבית, שהוא חלק שיכול להיות מאוד מאוד חשוב, מנוחה שהרבתם לכתוב אותה, שזה חשוב ביותר. זה במאמץ הכי הכי נמוך, כלומר, אם אני רוצה להגן על הגוף במאמץ הכי הכי נמוך שהגוף משקיע, אלו הדברים. כשאני לוקח חיסון, הגוף שלנו יכול להגיב בצורה זו או אחרת, בכל מקרה הגוף שלנו הופך להיות קצת תשוש ומשקיע בזה אנרגיה, ועדיף שלא. ויש כאן מי שכתב גם להוסיף עוד דבר אחד חשוב, וזה הגנה חיצונית. וזה מה שאנחנו עושים בהגנה שלנו, כלומר אנחנו מוסיפים לנו לסערות ולהפרשת נוזלים, אנחנו מוסיפים את הדבר הבא, מסיכה. למה אנחנו מוסיפים את המסיכה? כי מסיכה מצריכה הכי פחות מאמץ לגוף, ונותן את ההגנה הכי טובה שיכולה להיות, בטווח של הגוף לא מתאמץ. המורה. אז מה שכתבתם הוא נכון ביותר, אבל המסיכה היא חלק מאוד חיוני. כן. אני יכול לשאול שאלה שהיא לא קשורה לשיעור, אבל זה משהו שראיתי בחדשות שאני כמה ימים, זה ממש עניין אותי. אוקיי. ועכשיו כאילו אני אומר, ולא לפגוע באף אחד, פשוט ראיתי כתבה שלפני כמה ימים, כאילו, שאנשים שמאמינים שהעולם שטוח, והם הביאו תיאוריה שהעולם שטוח, והוא מוקף בקרח, כאילו, שזה אמור להיות הכותב הצפוני והדרומי, שכדי שהימים לא ייפלו משם. ו... אני ממש כאילו רציתי לדבר על זה, כאילו, אם זה נכון או לא, וכאילו, אני מאמין שהוא לא שטוח, אני מאמין שהוא עגול, אבל אני רוצה לדעת, כאילו, מה הסיבה לאנשים שמאמינים בזה. טוב, אני תכף יענה לך, בסדר? דן, שנייה. תודה שאתה משתף אותנו בדברים שעולים לך. קורונה, זה יכול להיות בידוד, מנוחה, הגנה חיצונית, כאשר הדבר הכי הכי חשוב שאנחנו צריכים לשים על עצמנו, אם אנחנו יוצאים החוצה כבר, זה לשים עלינו מסכה, והמסכה הזאת היא מגינה מפני כך שהווירוס נכנס. כמו שהזכרנו בשקופית הקודמת, שברגע... ברגע שאנחנו מגינים על הגוף שלנו, אנחנו צריכים לקחת את השלבים החשובים ביותר בהגנה, וזה מה שהזכרנו מקודם, שהוא דורש הכי פחות אנרגיה. כלומר, אם אנחנו רוצים הגנה תמידית במינימום אנרגיה, אז אנחנו שמים מסכה. אם אנחנו כבר עוברים למצב שבו הגוף שלנו דורש חיסון, ומאפשר בעצם הגנה פנימית יותר טובה, הרי שאנחנו נמצאים בשלב הזה. מה זאת אומרת בשלב הזה? שאנחנו רוצים להימנע מקורונה, אנחנו רוצים... לגרום לכך שהפולש שלנו לא יחדור למדינה. ואם הוא פולש למדינה, אז כבר מוסד וצהל לא יכולים לעזור לו, והיה צריך מערכות הגנה פנימיות כמו שבק. הרבה פעמים שבק הוא מצוין, אבל מי מכם שחווה גם בזמן הקורונה פעילות שבקית, כמו למשל, קיבל הודעה ב-SMS, איתרנו אותך שאתה צריך להיכנס לבידוד. אנחנו ראינו שהרבה פעמים ההודעות האלה לא דור... מה זה? אפילו פעם אחת לא קיבלתי הודעה כזאת. אז אני קיבלתי, וגם אחרים קיבלו, למרות שהייתי בבית באותו זמן, פשוט שהשב"כ עובד, אז הוא פוגע כביכול גם באנשים שלא זקוקים להיפגע. והחלק הכי חשוב זה
שהרבה פעמים כאשר האויב חודר למדינה, נפגעים מזה גם אנשים חפים מפשע. טוב, נשארנו כשתי דקות לסוף השיעור, אז ככה, דן טען טענה לגבי העולם שטוח, העולם עגול, מה נכון. לצערי, יש היום המון המון שטויות שרצות ברשת, ויש המון המון פיתויים לכך שאנשים גם מאמינים למה שרץ ברשת. זה רק דוגמה אחת. יש לנו עוד הרבה שטויות שרצות ברשת. אין לי עכשיו את כל הרעיונות שעולים, אבל זה פוגע בנו. לא להאמין לכל הודעת וואטסאפ שאנחנו מקבלים. לא להאמין לאנשים שמספרים לנו בפאטוס, שוואו, העולם הוא עגול, או הנה מרמים אותנו, או הנה סין עכשיו יצרה את הקורונה. חבר'ה, תרגעו. יש אנשים שכל מה שהם מחפשים זה קצת תשומת לב, הם ממציאים להם המצאות. צריך לקחת את זה בערבון מוגבל, תמיד לבדוק את זה בכמה אופנים. לא לאפשר לאנשים שהם בעלי חריזמטיות לשגע לנו את המוח, וזה אחד התפקידים שלי כמורה. לתת לכם דברים נכונים שיסדרו לכם את המחשבה. כן, דן. מה? רצית להגיב על זה? זהו, כאילו, תשובה טובה, אבל רציתי פשוט, אתה יודע, כי זה היה בחדשות כבר, ולא תגיד, אמרת הודעת וואטסאפ, זה היה ממש בחדשות. והייתה להם סוג של תיאוריה של במה הם מאמינים, וגרם לי לחשוב, כאילו, מאיפה אתם מבינים את כל הדברים האלה, כאילו, מי אמר לכם, מי לימד אתכם על זה? טוב, אז לא כל מה שבחדשות צריך להאמין. אם תיקח את מה שבחדשות ותציץ החוצה, אתה תראה שהעולם הרבה יותר טוב ממה שמציגים בחדשות. אז דוגמה מצוינת, גם את החדשות, לא להתייחס אליהן כאמת מוחלטת. בסדר? לקחת בערבון מוגבל. תודה רבה. תודה גילה. אנחנו נתראה בעזרת השם בשיעור הבא. ביי אח שלי היקר. להתראות רפואה שלמה מותק. ביי גילן. להתראות, שלום שלום. איזה נוף בדקת. יאללה.